טוב, אז 14 באפריל 2019, 9:19, שון הולנד, והסיפורים נמשכים. אז רגע של ואפשר ככה 10 שניות ודקה, ואני מתחיל בזה עבורי, כן? אני שוב מדבר אליכם ונדמה שזה מגבוה, אבל לפעמים, כי משהו בתוכי מחוץ לעצמי, אבל אני מדבר אלייך, אמא, ואל כל השאר. אמרת שתשמחי לתובנות, שיתופים, גם עוד אחרים אמרו את זה. כך נראית שעובדת המכניקה, עובד היקום, עובד מה שלא מדובר עכשיו. זה מתחיל בעצם להראות על שימוש מדויק יותר במנגנון שאני קורא לו מיינד, שלימדו אותי שקוראים לו מיינד, כן? מי המציא ומאיפה זה הגיע, זה בפעם אחרת אולי. ואני אתחיל עם דברים, נדמה שיש סיפורים שמעניינים, הסיפורים האישיים, הנוגעים ללב, כן? person, האישי. ובמסע של 3.5 שנים בעיצוב האנושי, בכלי הזה, כן? בשפה הזו, בכלי, מדברים הרבה על רגע, זה לא אישי, וזה לא אישי. לא לקחת אישי, כי זה מכניקה, מניפסטור פועל כמניפסטור וגנרטור כגנרטור, וכשיש לך ותגובה ואחר רגשי, זה לא אישי. כן? אבל מה הקטע הזה? כי אנחנו כן חיים איש ואיש, אישה ואישה, חיים בעולם האישי הזה. אז מה זה הקטע הזה? ואיך מתמודדים איתו, או איך מתבוננים בו, כן? ואני נכנס לכמה, נראה איך אני בתהליך ההליכה הזה, ההליכה הרגלית פה, ההליכה המנטלית, קרירות בוקר שכזו, אני אתאר כמה חוויות. ועם חלקכם אני משתף את זה יותר תחוף, ונדמה שמסקרן הפן האישי, מה קורה ליניב גינטון, מה קורה לבן שלי, מה קורה לאח שלי, מה קורה לי עם הבת שלי, יניב. רגע, אבל למה אתה מדבר בכלל אולי יניב? ובוא תגיד אני, והבת שלי. אז יש פה שני מישורים מאוד מעניינים ומאתגרים. מצד אחד, אני קורא להם מאתגרים, כי נדמה שכשאנחנו, או כשאני, התודעה הזאת, כל הדבר הזה, כן? הוא במסע של 35 השנים שלו, הוא יצא ב3.5 שנים האחרונות למסעונצ'יק, סביב להמתין להגיב, לגלות את התדר הזה של להגיב כגנרטור, בשפה של העיצוב האנושי, להגיב מהבטן. אז התרחשה עוד שכבה לימודית חווייתית, עוד איזה מסננת, כן? היה לפני זה ויפאסנה, ולפני זה יוגה, ולפני זה הייטק, ולפני זה שפה עברית, ולפני זה תנועתית, כן? המון פילטרים. עכשיו, אני פשוט בא לדבר, כן? בפן הפשוט אני מנסה לתמצת את זה, א', לפן שאומר אין לזה שום משמעות לכל מה שאני מדבר. וכשאתם תוכלו לראות את זה בעיניכם ובחווייתכם לגלות את זה, אתם תוכלו באמת לגלות למה יש משמעות, כן? אבל זה נשמע כל כך פרדוקסלי שבסדר, אני מדבר אז על גוף ומיינד, או גוף ואולי נשמה תרצו לקרוא לזה, כן? אבל ביום יש לנו כל כך הרבה דברים, איך אני מתנהל עם הבת שלי, כן? ואני מגלה
יש לי, מי שזה לא יהיה, להשתמש במילה כזאת, אתגר, כי כששואלים אותי איזה אתגר עבורך, זה אומר, לא. היא סקרן אודות החיים. אז שמשהו בתוכנו הופך להיות צופה בחיים. עכשיו הרגליים, רגע, אני לא אומר להם שמאל ימין, שמאל ימין. או זה עוד בשפה העברית, כן? מי יגיד בשפה האנגלית או ההולנדית? לגוף אבל יש את אותה שפה. כל מי שיש לו רגליים כבן אדם. ולב וכולי, כן? עכשיו, בפן הבסיסי, אין באמת כזה. פן בסיסי, יש את החיים שלכם, את החוויה שלכם, כן? ובכל זאת אנחנו משתפים כלים פרקטיים כי נדמה שיש משהו שמניע אותנו כדי שנוכל להיות עם, כן? אבל זה כל כך מעל, אז רגע, איך מתמודדים עם היום-יום הזה? ולמה בגיל 35, בחלק הארי של חיי, זה פשוט כבר לא משנה, ואני הולך עוד פעם באותו רחוב, בחוויה אחרת, ולרגע המיינד והגוף וכל המערך הזה נסחף שוב רגע, צריך ואין דירה, וכסף, ושוב, זה רק חוויה אנושית, רק, כן? הקרירות הזאת באצבעות. ולמה עכשיו המיינד שלי לא, או הגוף, או כל הדבר הזה לא, רגע, מתרוצץ לחפש אחרי עבודה, ולהרוויח כסף, ולדאוג לבת, וללילה הבת שלי, שמתפתח לו פה קשר אישי. אני חי בעולם האישי הזה. אבל נדמה שעבור רובנו, החיבור בין אישי וסבל על כל רבדיו, כן? סבל הוא לא חייב להיות מה שמועצם כביכול כשמוצג בחדשות, הפן הקיצוני שלו, אלא ביום-יום. היעדר תחושה של שחרור מהעול הזה של להיות בן אנוש, על אף שאנחנו ממשיכים להיות בני אנוש. מדברים על זה ביוגה, בוויפאסנה, במורים ושיטות כאלה ואחרות, מה ה-New Age פחות, New Age יותר, Old School, New School. עכשיו, אחד הדברים, למשל, חוויה שהתחילה, ואני משתף את זה שוב, אם אתם רוצים לנסות לצעוד בדרך כזאת וניפגש, אני אשתף בכלים השונים שעומדים לרשותי, כן? בין אם זה בלהתנסות, כן, אני אסתכל במפה שלכם ונראה אם זה יהיה הנתיב שלכם, המפה של העיצוב האנושי, ולשתף אתכם בחוויה שלי של כמה שנים לענות לשאלות פתוחות, ועדיין לענות לא יודע, כדי לא לתת למיינד את המקום של לנסות לשלוט בתנועה במרחב, כן? אלא לראות איך היא קורית. אבל דיברו על זה כבר בוויפאסנה גם, אז אתם יכולים גם להתנסות בזה, או בביירון קייטי והחקירות וכו' וכו', כן? כרגע גיליתי שזה הדבר העיקרי שמלווה אותי, כדי לקלוט שאין לזה שום משמעות, ולשם אני חותר, ואני מנסה להכין עבורכם את הקרקע למסר שהוא מאוד פשוט, אבל הוא באמת למעטים מאיתנו. כרגע אני מדבר אל עצמי, על אף שאתם הולכים בתאים שלי. אתה יוחאי, אח שלי, אמא אורנה, אמא שלי, חברה טובי וחברה וגאיה, איך שלא נרצה לקרוא לשמות הללו, לתודעות הללו. אבל כשאני הולך עם עצמי, אני מרגיש ברחף מקורקע בין טבעי עולם. משוחרר, כן? על אף שאני נמשך במה שקוראים לו כוח המשיכה, כי נדמה שאנחנו רוצים לתת לזה שם. וכל פעם שאני מתחיל לדבר, אז אני לא יכול לשמור את זה לפן הפשוט, כן? כי אני אגיד אתם, בחסות המיינד שלכם, הפכתם את זה למורכב. ואיך הפכתם את זה למורכב? גם אצלי זה נהפך למורכב, גם אני הופך את זה למורכב. איך? בשפה העברית, בחסות כמה יש לנו? אני תמיד מתבלבל, נראה לי יש לנו 20 ו-26 אותיות, או 22, אני
תמיד מתבלבל עד כה מה יש באנגלית ובעברית. בוא נראה. א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', י', כ', ל', מ', נ', ס', ע', פ', צ', ק', ר', ש', ת'. 22 אותיות. אוקיי, אולי עכשיו אני אזכור את זה. אז בחסות אותן 22 אותיות, שזה סך הכל צלילים, סימנים, פה מתחיל המשחק המורכב. ולמה אולי גם בקבלה שמעתי פעם על האות על המרכבה, על האות א', לא יודע, כל מיני סיפורים התחילו. איך ניתן לנווט בפשטות בחיים האלה. אז איך אני אעביר לכם מסר פשוט עם מנגנון שנדמה לכם, בפירוש שלכם, לי הוא נראה כל כך פשוט, כן? איך אני אעביר לכם מסר פשוט? איך נגרום לכם, לך אמא, כן, לך, אני מדבר אלייך, זה לא מעל, זה... את איתי, ההקלטה הזאת נועדה גם עבורך, וגם עבורך טוב היא. איך נגרום לנו ולאחרים, כי סך הכל נדמה שאנחנו פה בשביל לחיות יחד עם האחרים, איך נגרום לראות שהחיים האלה הרבה יותר פשוטים, ודברים קורים ונותר רק לצפות בזה. אז למה זה כל כך, כן, זה נדמה תהליך, אני אקרא לו מאתגר, אתם משתמשים במילים מאתגר, אמיץ, כן? למה? למה תהליך הישרדות התודעה ולראות דרך הטבע זה נדמה מזל? כן? או מסע, או עבודה קשה ותרגול, כן? שוב, אני קורא לזה מזל על אף שהמיין שלי פשוט כבר מגויס למטרה הזו. 60, 70, 80%. עדיין הוא שורר בנפלאותיו. כדי שגם אני אוכל, אני עכשיו פוגש במערכת יחסים עם לילה, הבת שלי. ורגע, מה אני אביא לה? איך אני אגרום לה להאמין, למיין שלה להאמין, שיכולה לסמוך על כך שהגוף שלה יודע מה לעשות. על כך שהיקום מדבר דרך הגוף שלה. איך אני אגרום לה? עכשיו, אני לא יכול, אני יכול רק להוות דוגמה עבורי. וכן להשתמש במילים, כן? תראו כבר, אני מזכיר כל הזמן לעצמי, כן? 12 דקות, אנחנו לא באמת מסתפקים בשתיקה ובאולי אות א' וב'. אז אנחנו לא מבינים כמה אנחנו הרכבנו את המצב. זה הביא אותנו ליצור את הציביליזציות שלנו. פשוט זה כל כך מובן מאליו עבור המיינד. כן, אתם רק מייצגים ואני רק מייצג כמה? הכי הרבה 65, 70 שנה. זה מדובר על משהו שנדמה כבר בין מאות ואולי אלפי שנים. ומדי פעם קם איזה אחד ובמזל מגלה שזה פשוט. ואז, כמו שאושו אמר, ורק היום אני יכול באמת להבין את מה הוא אמר, בכל המערך שלי. לא סתם מילים חלולות, הוא אומר, רגע, מנקים פה את הרחוב, אז אני... גם עם זה נאלצים להתמודד. עכשיו, נדמה לי מהתגובות שלכם, שכל פעם שאני משתף אתכם במשהו אישי, והבת שלי וזה,
נוגע ללב ומזה ועושה פה ומתוק... וכאילו משהו בי מונע לרגע, אבל יש שם איזה אבל. ונדמה שמשהו בי מונע להתבונן ולפצח אולי או לפרק ולנסות לפשט עבורכם. ומאחר ואני מדבר אליכם מבוגרים, כן? 30, 40, 50, 60, שכבר הכל מורכב אצלכם. א', ב', ג', ד' כבר למדתם, כן? כשדיברו אליכם בהתחלה, ההורים שלכם, והסביבה, הם לא קראו לזה א', ב', ג', הם כבר מכוח האינרציה, השתמשו בזה. וזה יצר דבק בתוך הראש שלכם. גם העיצוב האנושי זה עוד דבק, כן? ואנחנו באנו להיעזר בדבק ובהידבקות, כל עוד אנחנו מסוגלים לראות שזה מה שזה. שהצלילים, היכולת שלנו כבני אדם, להפיק צליל, ושאחר יפרש אותו בצורה מורכבת, כן? אנחנו, תראו, כל החנויות, אני כרגע הולך בעיר, כל המערך הכספי, החברתי, הוא מדהים לאין ארוך. לא משנה אם תקראו לו מלוכלך, מזהם, הורס את הטבע, את החיות, איך שלא תרצו לקרוא לו, הוא פנומנלי. היכולת שלנו להעביר מסרים אחד לשני, את הצלילים הללו, ודיברו על זה לפניי ודברו על זה אחריי, ואולי לא באנו לשתוק את זה, כי באנו להיות יצורים גרגרניים מדברים. אבל זה גם הצד השני של המטבע, ממשיך להנציח את הסבל, כי אנחנו מנסים להיעזר דרך הצלילים הללו, כן? האותיות, אני מדבר בעברית כרגע, אז 22 האותיות שמורכבות, כן? למילים ומשפטים וקונספטים, גם כדי לנסות לכוון את התנועה. היי. ואני רואה בפירוש שלי את לילה, הבת שלי, כן? אני מוכן עבורכם לקרוא לה הבת שלי, כן? אני אומר את זה עבורכם כי משהו בי הוא רואה את זה כסיפור, כאילו זה לא משנה. אני נוכח לבליונה ויש לה מוגדר אבא ביולוגי אחר, או אני נוכח לאיילה, בת של חבר, או האם אני נוכח לתודעה שנמצאת אצלי בתוכי שאני ולתודעה של האחר. בלי קשר לכולנו אחד וזה, כן? עכשיו, אני חי גם את הסיפור שלילה, שהיא הבת שלי, אז נוצרת מציאות אחרת, כן? אותה מציאות שאני קורא לה אשליה, אתם קוראים לה מציאות. וכשאני הולך לבד, המסר הזה התודעה שלי מדברת, היא לא, כשהיא פוגשת אתכם, נדמה שהיא חייבת, היא נאלצת לפשט את המסר. בואו נדבר בפן האישי, בואו נדבר באבא יניב והבת לילה, כן? עכשיו, משהו בי מפרש את זה כשאני פוגש אתכם, שזאת השפה שאתם מדברים. כן? המיינד שלי מפרשת שלכם, כאילו אתם עוד לא מוכנים להשתחרר מהפן האישי, אז אתם יכולים לדבר על אני מתחבר לנשמה ולזה בפנים שלי ולתודעה ולהתבונן, אבל אתם לא באמת מוכנים להיות שם. איך אני יודע? אני לא יודע. זה הפירוש שלי. למה הפירוש שלי הוא ככה אני גם לא יודע. כן?
ואז אני רואה במפגשים שלי, יותר עם תינוקות, אני רואה משהו אחר, ואיך אנחנו ממשיכים לעצב אותם בדמות המנטלית שלנו. כן? ושוב, לא בהכרח שיש מנוס מזה או אפשרות אחרת. לא בהכרח שיש מנוס מזה או אפשרות אחרת. זה גם יכול להיות רק באמת המגבלה והאפשרות האנושית שלנו, שאנחנו בכל זאת מדברים, אני מדבר ללילה. כן? ולה יהיה את המסע שלה. כן? אני רק אוכל באשליה של התקווה הזאת, נקרא לזה, רגע, אני אראה לה איך הגוף שלי פועל, ואני לא אפול שוב ושוב לתבניות המנטליות שמנסות לכוון את העולם, אבל הם כן. כן? כי היא מסדרת משהו ובחנות, והחנות סדרה את זה בצורה מסוימת, ולילה בודקת, מבחינתה זה רק עוד חומר, היא לא עוד בהתניה שכך לא עושים בחנויות. כן? בין אם היא תרצה לשחק בעתיד את המשחק הזה או לא כמבוגר. כן? ויהיו מבוגרים יותר חופשיים ופחות, כן? אני הולך עם בגדים, אני לא מסתובב ערום פה, אני משחק את המשחק שנקרא ציוויליזציה. אני קורא לו משחק כי עבורי הוא משחק, ורוב האנשים הבוגרים שאני פוגש לוקחים את המשחק שנקרא ציוויליזציה כל כך ברצינות. אבל איתם אני משחק, זה אותם אני פוגש. כן? ואליהם אני נאלץ להתאים את חיי, כי אני לא חי בוואקום. ואני חי עם לילה, ומה אני מביא לה? האם אני מביא לה את המקום שהיא תוכל לבדוק מה נכון לגוף שלה במסגרות השונות? או שאני אמשיך לכוון אותה, לחשוב כמוני ולהיות כמוני. שוב, היא תנסה לחכות את זה בין כה וכה. כן? או להתרחק או לא, אבל זה ייתן לה אינדיקציה, כן? יכול להיות שאם כבני אדם לא היינו הולכים, אז התינוק לא היה נדחף גם לחכות את זה וללכת, אבל זה קורה, אז הוא גם נדחף לזה. כן? קנלים לדבר. ולחזור על המשפטים שאני אומר ללילה. כן? ושוב, אלו רק צלילים, אני עם השפות השונות מדבר עברית, אנגלית, הולנדית פה. וברור לי, כן, שאני אומר ברור, אני, זה, שם, שאלו רק צלילים. והצלילים האלה הם שני הצדדים של המטבע. הם גורמים ברובד מסוים לעיצוב העולם, ומצד שני לסבל בעולם, ומצד שלישי לשחרור העולם, ומצד, כן, זה כל הצדדים שלו. וכשאתם אומרים בעברית אני, אתם משהו עם הצליל הזה מזדהה עם איזה משהו מופשט אבל חרוט כל כך עמוק בתודעה שלכם, שאתם אפילו עוד לא מסוגלים לראות את זה. איך אני יודע? אני לא יודע. זה מה שמתפרש דרכי. כמו שמתפרש עכשיו קור, תחושה של קור. כן? אבל אני מאפשר לעצמי לדבר אליכם את המסר הזה, גם אולי שתוכלו, כאילו יש לאן להגיע, האם אתם משוחררים מכבלי האני הזה, כדי לחיות אותו ולמצות אותו בצורה מופחתת התנגדות, יותר בריאה, פיזית, מנטלית, רגשית, כי נדמה שכך אנחנו פועלים. זה שאין לי כביכול כיוון בחיי, רק מביא יותר כיוון ללכת אליו. רק מאפשר יותר מרווח ללכת אליו, כן? זה שאתה רוצה להישאר ליד הבנות, ליד לילה ובליונה, הבטן אומרת, הגוף אומר, מה המשמעות של זה? לא יודע. ואין לי בעיה לא לדעת. כשאני נוכח לרגע, וברגע אחר אני נוכח לזה שגם אני לא נוכח. שיש כוח חזק שדוחף, שמניע. כן? ואני יכול להיראות כמחפש דירה.
אבל אם אני אמצא דירה, או אם אני אחזור לארץ, או אם אני ליד לילה, נדמה שלאלו שסובבים אותי יותר חשוב מאשר לי. וזה בסדר, אני לא חי את חייהם, את חוויותיהם, את החוויות של רוזה, אמא של לילה. אני לא חי את זה. את הגוף שלה, את המחשבות שלה, את הדאגות, מה שלא יהיה, את האהבות, את התשוקות והאכזבות. אני חי את חיי כדי לגלות משהו דרך חיי אודות המין האנושי. ועכשיו, כן? זה דרך תפקיד של אבא יניב. ואפשר לתפור את זה ולומר גם מהשפה של העיצוב האנושי על הזמנים שזה ועל דאגה ואורנוס ואכפתיות וכולי, ומשנה ולא משנה, כן? וכמו שאמרתי, אם אני אפגוש אתכם לאחד על אחד, משהו בי מרגיש, ואתם גם מתחילים לשתף אותי, הוא חד עבור מי שרואה את זה כחד, כן? מי שבכלל מעוניין לשמוע את זה. כשאתם משתמשים במכונה הזאת שמפיקה צלילים ומילים, אני שומע איפה ההזדהות. הרבה יותר קל לי לשמוע איפה ההזדהות שלכם עם הסיפור של חייכם. לשחרר אתכם אי אפשר. אפשר להצביע לכם שזאת המיינד, הקולות, זה רק מכונה שמייצרת צלילים. והאם אתם מסוגלים לראות את החיים קורים, או שאתם פועלים כל הזמן על פי מכונת הצלילים הזו? כן? וכך או כך זה בסדר, כי אתם חיים רק פעם אחת ומתנסים רק פעם אחת, על אף שנדמה שיש לכם חוויות דומות. ואת כל זה אני מדבר עבור עצמי, כן? על אף שבתאי הזיכרון אני מדבר אליכם, זה אתם איתי, זה אתם בסקרנותיכם לגלות את התובנות השונות, או לשמוע את השיתופים שלי, וכל פעם שאני שומע מחלקכם ברגעים מסוימים, את התדר הזה שאני מפרש, כן? במגבלה שלי, של הפילטר שאני, המסננת שאני, שאתם משוחררים מהכיוון שבו אתם צועדים, זה מורגש בתדר שלכם. שוב, אני רק שיקוף למשהו מסוים, כמו שאתם שיקוף עבורי. ואם לכם ברור שאתם חיים את חייכם, מחוברים לחוויה שלכם, השתמשו במילה נוכחים או נוכחת, נוכח, זה לא באמת משנה, כי זאת רק מכונה של צלילים. כן? וברגע שתראו שזה לא משנה, אז אתם נוכל לגלות עולם ונוכל לדבר במישור תודעתי אחר. אנחנו לא יכולים לדבר במישור הזה כרגע. עם רובכם אני לא יכול לדבר במישור הזה. אני מדבר עברית ואותיות ומילים שאתם מבינים בגדול, אבל את הקונספט, את המושג הזה של השחרור הזה, רובכם לא באמת מבינים. ואם אתם אומרים, לא רגע, אני דווקא כן מבין, אחלה, רק אתם יודעים, ולא נועדתם לשכנע אותי ולא אף אחד אחר, גם לא את עצמכם, כי זה הפרדוקס הזה. וזה כנראה תמיד יהיה פרדוקס, ותמיד היה. וברור לי שזה רק מחשבות, וגם לכם ברגעים מסוימים ברור שזה רק מחשבות, ועדיין המשקל שלהם לרגעים נהיה כבד מנשוא, בחסות מערכות שונות. והלכתי ברחוב הזה לפני יום או יומיים, בתחושה ומחשבות אחרות לגמרי, ובלחץ פיזי אחר, ואפשר לקרוא לזה מהפלנטות או מאיפה שלא יהיה, ואפשר גם להגיד הניטשה והניטשה, ואפשר לעשות על זה חקירה, ואפשר ללכת לשיעור יוגה, ואפשר גם רק להמשיך בעבודה היומיומית שלכם. כן? ונראה, כי אני מאמין שמתוך כל ההתבוננות, זה התדר שאני מביא את עצמי ללילה, וזה
אני אפילו אגיד האבא הכי טוב, זה התודעה שאני מביא, האבא, האדם הזה שנמצא ליד לילה, ובמקרה בסיפור הזה קוראים לו אבא יניב וקוראים לה בת לילה. וזה שאני מסוגל להתבונן על זה מלמעלה, מאפשר לי להיות נוכח גם למטה, או בתוכו, ולראות את זה, ולחייך את זה, ולראות שהחיוך, להיות עם החיוך והחיבוק, ולהיות עם הבכי והעצבנות, להיות עם זה, ועם הלחץ והכביש, ולהיות עם זה. כי זה שאני אומר זה רק עוד חוויה, זה לא מפחית מהמשמעות שלה. כן? ואני אמשיך לדבר על זה כנראה באותיות ומילים מורכבות יותר, מורכבות פחות, ולהמשיך להציע לכם התנסויות שונות, כדי לראות שאין לכם באמת בעיות, תוך כדי שאתם מאמינים, חושבים, יודעים, רואים שיש לכם. וזהו, נמשיך לצעוד ביחד ובנפרד. אז עד הבוקר הבא.